יש לי 5 שאלות שאני ממש רוצה לשאול אותך. אם אני יכול לקרוא לך 5, מה טוב. אם תתן רק אחד, נבחר רק שאלה אחת. איך שנוח לך. תתחיל עם אחד. טוב, אתה מתחיל עם השאלה הכי חשובה לי. עכשיו, השאלה קצת קשה, ואולי יהיה לך לא נעים לענות. אם לא רוצה לענות, אל תענה, אני לא כועס. אין בעיה. אני ראיתי לפני 2 בטלוויזיה כתבה של אילנה דיין עליך. ואני גם רואה בשמות הקלטות שלך, אני רואה בדרכים, בצמתים, מחלקים, ואתה סיפרת באחת הקלטות שאתה הגעת בבן יהודה, והיית חילוני, סליחה, תסובב את המיקרופון ממול הרמקול. ככה? הפוך. ככה? בדיוק. תודה. היית... קיבלת מתנה של... קיצור שולחן ערוך, בדיוק. אנחנו באותה קלטת. כן, אתה בדיוק, אתה עיינת בזה קצת, דפדפת במדפים וזה, ואתה נכנסת לה וזה, וחזרת בתשובה. ברוך השם. ברוך השם יום יום. ועכשיו, היה כאן לפני 2 ראיתי בטלוויזיה כתבה של אילנה דיין עליך. כתבה של 20 דקות, כתבה רצינית. והיה שם בחור, היה צילום של מועדון סנוקר בתל אביב. והיה שם אחד החברים שלך מילדות, שהיית חילוני, רחמנא ליצלן. שהוא אמר שהוא חבר שלי, ואני לא... הוא אמר שהוא חבר שלך, אני לא מכיר אותו. גם אני לא מכיר אותו. יפה. אתה יודע, כולם חברים שלי. אוקיי. יש כאלה אומרים שהם הדוד שלי. אז הוא אמר שהוא לא מאמין שאמנון יצחק הוא רב בישראל, והוא לא מאמין שהוא רב כל כך מפורסם בישראל, והוא לא מאמין ואמנון יצחק, הוא אומר, היה מלך בסנוקר, שהיה חילוני בזמנו, אף אחד לא יכול עליו. היה קורא נשים על הביליארד, היה קורא אותם, כך הוא אמר. שאלה פשוטה על כבוד הרב. בני ובנך מובר בעיניים, אף אחד לא שומע אותנו. ברור. זה ממש סקרן אותי. אתה לא מתגעגע לימים היפים האלה שהיית הולך למועדון סנוקר, עם מכנסיים קצרות, עם חולצה קצרה, מגולח, חתיך, עם פן, משחק סנוקר, קורא את היריבים שלך, שותה כמה בירות, כמה דרינקים, סיגריות, רואה קצת טלוויזיה, קורא טיפה עיתון. אתה יודע, אתה חי את המאה ה-20, אתה חיים מודרניים, 5 דקות לפני שאתה נרדם הלילה. אתה לא מתגעגע לימים האלה, אתה רוצה להגיד לי? אני אגיד לך. זה האמת, כבוד הרב, זה האמת. מה זה אמת? זה מדגדג לך באצבעות, נכון? נחזור לסנוקר, זה האמת. אז בוא אני אגלה לך כמה סודות. הייתי במונטריאול לא מזמן. אם הייתי חילוני, הייתי בכרם. נשאר בכרם, חי בכרם, באמת בכרם. בגלל, לא עזבתי, הצלתי את כל הכרם. לא עזבתי. היום הכרם נמצאים בבני ברק. עכשיו אני אסביר לך מה קורה. אם אתה מסתכל על חיים חילונים כחיים, אז אני רוצה להגיד לך שהיום בתור החרדי אין הרבה אנשים שנהנים כמוני. אין. אני אגיד לך, אני לא נהנה מהחיים. אני עובד קשה. מה פירוש רץ ממקום למקום? זה לא כל כך קל. להיות במתח. אתה צריך לעמוד מול קהל ולענות להם. יש להם רק 5 שאלות, כל אחד. זה לא פשוט. ולנהל משרד עם 50 עובדים ולהשפיע בכל העולם כולו ולשלוח מיליונים של קלטות לכל מקום ולטפל גם בתשקורת ולהוציא קלטות ולעמוד בקשר וקונטקט מחובר לאינטרנט באימייל לכולם ולשלוח פקסים, לא פשוט. ולהיות בדופק וערני ומעודכן, לא פשוט. משפחה זה רק בשבת. אז אני רוצה שתבין דבר אחד, זה לא פשוט. אבל כשהייתי במונטריאול, הגענו לאיזשהו מקום, עשינו טיסה בהליקופטר, בשביל לצלם קצת את הזה כהכנה לקליפ שיהיה לסרט. בסדר? במקום ששכרנו את ההליקופטר, היה סנוקר. אחרי 30 שנה, לקחתי את המקל, אבל לא הכנסתי את הכדור. אבל היית מלך בסנוקר, שמעתי. בסדר, אבל אתה יודע, המלך שהורידו לו את הכתר, אז כבר לא מלך. אבל מה, זה היה סתם להראות לחבר'ה שלפחות התנועה אני יודע לעשות.
קשה להאמין, אחד כמוני, אתה מן עם אנטנה, טז. אבל אני אגיד לך, אני לדוגמה יהודי חרדי, ואני משחק גם טניס. אם הייתי בקרב, הייתי משחק ג'ולו. היום משחק טניס. אתה בתור חרדי משחק טניס? כן. זה לא יעלה על הדעת. למה לא? זה לא סבבה. אני אסביר לך למה. לא מכובד. נכון. יש מצווה שקוראים לה בריאות, שמעת עליה? מצווה להיות בריא. מצווה, ונשמרתם מאוד נפשותיכם, הרמב"ם אומר בפרק רביעי בהלכות דעות. אתה צריך עכשיו לשמור על הבריאות. אני הולך למקום מוצנע, משחק טניס, שעתיים, שומר על הבריאות. 30 שנה לא עשיתי כלום. היה לי קשה כבר לרדת ברגליים. קשה, קשה. כל הזמן אתה יושב, קשה. רוצה לשמור על בריאות? מה, זה מפריע שאני עם זקן ועם זה? לא מפריע. אבל זה לא הולך עם טניס ביחד, זה... לא. אם העיתונים היהודים זה היה סקופ אדיר, אני חושב. נכון, נכון, נכון. זה בטח מקום סגור עם גדרות וזה, שאף אחד לא יראה בטח, אני חושב ככה. נכון, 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 נכון. אבל אני אגיד לך דבר אחד. אם אתה חושב שבתור חרדי אני מפסיד, אתה טועה. למה? משום שהיום אני יכול לעשות כל כך הרבה דברים חיוביים עם הציבור, מה שבחיים לא הייתי יכול לעשות בתור חילוני. אתה יודע מה לימדה אותי התורה? אל תחשוב על עצמך, תחשוב על אחרים. אם אני הייתי חילוני, הייתי אמור להיות אגואיסט. למה? אם הקדוש ברוך הוא נתן לי כישרונות, בשביל מי הוא נתן לי? בשביל מי? בשבילי. אז הייתי דואג לעצמי. כל הזמן רק לעצמי. התורה חינכה אותי בדיוק הפוך. כמו שהקדוש ברוך הוא רק נותן ולא מקבל, ומה שאתה נותן לו זה משלו, תן לו משלו שאתה ושלך שלו, שאם לא תיתן לו משלו, הוא ישלו. אז לכן אני משתדל לתת. השם נתן לי ידע, מעביר. נתן לי אפשרות להדפיס קלטות, מדפיס. כל מה שנתן נותן לאחרים. זה שתבין, לא מתגעגע לכלום, מצטער שהכרתי את היהדות בגיל 24. אם הייתי מכיר אותה קודם, הייתי גאון. ואני רוצה להגיד לך, שאני אחד מהקטנים שבקטנים בין האברכים שבכולל. אתה שומע? ואני לא אומר לך דברים של ענבה, אלא דברים אמיתיים. יש אנשים גמרו ש"ס כמה פעמים, ללמוד את התלמוד, 70 מסכתות, בעיון. אתה צריך להבין איזה סוג אנשים אלה, אתה לא מכיר דבר כזה. אין שום חברה שמבקשת מציבור ללמוד ברמה כזאת, אין דבר כזה. ואצלנו כל יהודי מחויב בזה, כל יהודי. זאת אומרת, זה המינימום לדעת את כל התורה. זה רק אצל היהודים. האחרים לומדים 6 שנים, 15 שנה מקבלים תואר, דוקטור, פרופסור, נגמר, זהו, תחנה סופית, אין אחרי זה. אצלנו 60 שנה אתה לומד, אתה אברך צעיר. אתה שומע? זה עולם שאין לו גבולות. אתה לא מוגבל. זה לא שאחרי שהגעת לזה ויש לך כסף וכבוד, אז אתה מתחיל סמים, מנסה זה, מנסה זה, מנסה זה, כי סף הגירוי שלך כבר כהה. לא, אתה לא מתגעגע. עכשיו תחשוב מה זה סנוקר. תחשוב. כדור במקל, בעוד אחד ממול עם כדור במקל. נו, נתת מכה, והוא נתן מכה. נתת עוד מכה, והוא נתן מכה. עכשיו תורי, עכשיו תורך. תורי, תורך. תורי, תורך. ומה בסוף? 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה. נו, ואתה עוד כמו ילד קטן. תורי, תורך. תורי. אלך תתבגר. תאר לך אחד בן 40 שחק גוגעים. אומר בוא נעשה פרטי, השב. מי קרוב לקיר? בן 40, שחק גוגעים. מה זה סנוקר? גוגעים. זה גוגעים על שולחן. תורי, תורך. זה להתגעגע. כך הוא אמר הבחור בטלוויזיה, כך הוא אמר. שמי? שהיית המלך בסנוקר, אף אחד לא יכול עליך, על השולחן. בסדר. אני לא יודע.